איתו, ילד גדל. השאלות השאלות לא הדבר שלך. אה? נראה. אולי תעשה לי איזה דיסק, תמונות חגות פעם. שיהיה לי בבית. שיהיה לי להראות לילדים שלי משהו. אז זה עד 60. טוב שיש לכם הרבה שאלות. אז מי רוצה להיות ראשון? אז תשאל אותם גם שאלות. שקט! עוד שאני מופיע ואולי בשביל. בסוף נביתי שכל התאי הזה היה מדהים, אני חושב שעשינו... השחקנים עשו לנו את העבודה הקלה. אני אתחיל מאנדי ויוני היום שהיו פשוט מעולים. למרות שהם היו בפיגור של סט, הם הרימו את עצמם. רק הסט השלישי והרביע נראה כאילו הכדור הוא כמו הפתיח גדול ויש להם זמן לעשות איתו מה שהם רוצים. הם נלחמו, הם השתמשו בכל הדברים שהם יודעים להשתמש. אני חושב שהם נהנים מכל רגע כשהם משחקים על המגרש, לא רק כשהם מייצגים את המדינה, ובייחוד שהם מייצגים את המדינה, לשחק פה לקהל, בבית. אני חושב שהם מאוד מעריכים את המקום שהם נמצאים בו. אנחנו אף פעם לא לוקחים את זה כמובן מאליו, לא את הרמה שהם מציגים ולא את הנתינה ואת המלחמה שלהם. ואני חושב שגם הם, וזה מה שמשאיר אותם במשחק הזה כל כך הרבה שנים ביחד, להילחם ולהצליח ולנצח, וכל הכבוד מוריד בפניהם בכל. כן, עוד שאלות. כולנו ראינו אתמול את המשחק האמיץ של אמיר, המשחק השני. מה אתם חושבים אחרי המשחק שלו אתמול? אילו יעדים הוא צריך להציב לעצמו להמשך העונה? מה הוא צריך לשפר? אני חושב מבחינה טכנית או טניס, אני חושב שיש לו מאמנים, יש לו צוות מאמנים טוב שעובד איתו במהלך כל השנה. אני לא חושב שזה המקום להיכנס למה הוא צריך לשפר, פורם, בקן או דברים כאלה. מה שכן, הוא צריך להמשיך להתמיד, להראה שיש לו פוטנציאל. יש לו לב רחב, לעלות, כמו שאמרנו, מגיע לו שאפו גדול, כי אתמול לעבור משחק ראשון נגד שחקן שיותר טוב ממנו בכמה וכמה מקומות, לא נותן לו הרבה רידם, במיוחד בהתחלה. הפך את המשחק, כבר היה לו הגשה, הגיש את המשחק, נשבר, עלה על סט חמישי עייף עם קרמפין והכל. הראה לב גדול מאוד, הראה משחק לחימה מדהים. והוא צריך לקחת את זה, הוא צריך לקחת את המוטיבציה, אני חושב שהוא לקח. הוא צריך לקחת את כל העבודה הקשה שעושה במשך כל החודש האחרון עם נועם בר, עם אורן בר נור, עם לא יודע, עם צורף, אני לא יודע אם הוא בדיוק יתאמן ולהמשיך להשתפר, הוא ראה איפה הרמה, הוא ראה שלהיות 120 בעולם שהוא שחק נגדו זה לא בשמיים, הוא יכול לשאוף לשם וכמה שהוא ישתפר זה יעזור לו, זה יעזור לנבחרת הזאת ותראה את דודי, אני חושב שהנבחרת נתנה לדודי המון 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 הוא ניצח חלק מהניצחונות הכי גדולים שהיו לו בקריירה עד עכשיו היו בדייביס וזה נותן לו המון ביטחון ואני חושב שזה יכול לתת לאמיר אותו דבר. כן, שם. ניצחנו את הזוג, אני יודע, החמישי בעולם היום. הניצחון הכי גדול שלכם העונה ביחד. אסור לשכוח את זה אחרי הפתיחה הלא כל כך טובה של העונה. זה גם לכם צריך לתת עכשיו פה... כן, זה צריך. אני חושב ש... אני לא רגיל לדבר בלי אנדי, אנדי בוטשן. זה צריך, זה נותן. כמו שכרגע דיברתי עם נועם למעלה, עם נועם בר, הרבה זמן לא הייתה לנו את ההרגשה המדהימה הזאת. שהאדרנלין הזה, הניצחון, את כל ה... לא יודע אם מותר להגיד, את כל השיט שהיה לנו בימים, כל החרא וכל החודשיים האחרונים להוציא בצעקות, באנרגיה, באדרנלין מול הקהל הזה וחיכינו למשחק הזה, ידענו שאנחנו יכולים, זה לא הייתה הפתעה, גם לנצח אותנו, זה לא הפתעה בשבילנו לא באנו לחוצים למשחק כאילו אנחנו משחקים נגד פדרר נדאל ידענו שאנחנו טובים לא פחות מהם, אם לא יותר טובים, בטח ובטח בבית ולא פעם אחת ייצרני, אני רואה כל הזמן חוזר על אותו דבר, אבל אנחנו משחקים מצוין, אנחנו מתאמנים ממש חזק. אייל יכול להעיד שהיה איתנו שבועיים בארצות הברית. הניצחונות לא באו ואין דבר יותר מתסכל מזה, אבל אתה עולה יום אחרי זה למגרש ועושה שעה וחצי אינטנסיבית מאוד, כאילו אתה עכשיו בגמר גרנד סלאם. ואני יודע, שנינו יודעים, אנחנו כבר ותיקים בטור, אני יודע שהניצחונות זה רק שאלה של זמן. וזה יעבור ברצף וזה יעבור בגדול. לאנדי, אחרי אוסטריה? לא, אני רוצה למה. אני כבר בשבום, מה? אחרי אוסטריה הייתה תחושה של, אתה יודע, של מניה דיפרסיה כזה, עכשיו יש כאילו, מרגישים שהנבחרת נולדה מחדש? כן? כן, אתה מדבר איפה. מה אני אנדיפרס? אני עושה כזה כולם גדולה, אתה יודע, כמו שנגרוע, גם. כן? שמע. לא יודע, מניה דיפרסיה, זה, אני נכנס לשעת למניה דיפרסיה שאני חושב על זה. היה כמובן, זה היה, שמע, קודם כל נגמר ברמה מסוימת עידן, ראית את הראל לוי במשחק האחרון שלו. ראית את הפרידה, אז עד עכשיו אני חושב על זה, יש לי דמעות, סובט לי בלב, הראל לוי, נועם קון, זה חלק שאני גדלתי איתם עם נועם בחיפה מגיל 6 אנחנו ביחד. עם הראל, הייתי יושן אצלו כשהייתי בן 10, יושן אצלו בבית, פתאום הם נפרדים ממני ו... זה קשה מאוד, לא משנה שהם החברים הכי טובים שלי, אז בכלל גם ברמה אישית, אבל ברמה הטניס הם נפרדים, אתמול נפרדו ואני לא מאמין. אז זה היה קשה, גם לרדת, שמע, היינו באופוריה 3 שנים בבית עליון, אתה בא לבית תחתון, בית אחד, שזה מכובד מאוד, אבל באמת אחרי האופוריה של 3 שנים, אתה בא, אתה לא יודע מה לצפות, אתה יודע שפתאום בא שחקן חדש, אמיר ויינטרוב. ועד אתמול ידענו מה לצפות ממנו, סך הכל במיוחד עמדי ואני, אבל גם דודי, לא כל כך היינו מחוברים אליו בשנה. אבל עשינו את זה, ואני חושב שהרבה לחץ ירד, ואנה, קדימה. יוני, מבחינת רמת משחק זוגות היום. בראש ממשלה, אני לא יודע. מבחינת רמת זוגות היום, משחק, איפה אתם מדרג, אתם את שניכם מדרגים את המשחק הזה? בכל ההופעות שלכם הביתיים בדייביס? משחקנו ברמה המקצועית, אני חושב שהיה לנו משחקים יותר גדולים מזה. יחד עם זאת, היה לנו משחק היום מאוד מאוזן, משחק טוב לאורך כל המשחק. למעט הגיים הסרב הראשון שלי, שהוא היה קטסטרופה, נשארנו אחרי זה ולא נשברנו פעם אחת אם אני לא טועה. ונשארנו שם לאורך כל הדרך, זה לא פשוט נגד זוג כזה שמכה בעוצמות, ראית באיזה עוצמות הם מכים, צריך להישאר בפוקוס, אסור לרדת לרגע כי תוך שנייה הכל מתהפך והם מקבלים אנרגיות וכשהם מובילים קשה מאוד לעצור אותם. ואני שמח מאוד, זה יראה הרבה בגרות, זה משחק ארוך, 5 סטים, ניצחנו ב4 וכל הכבוד לאדיון. היה למנכרת עכשיו, כמו שראית אותה שבוע, עם הרכב החדש שלה, אפשר לעבור לבית העליון, מה אנחנו בעצם שווים? אתה רוצה להגיד משהו? לא שומע את השאלה, סליחה. אדם שאושה לך, הוא עונה לך על השאלה הקודמת. מה אני עושה? לא זוכר. אני אוסיף? אני מסתכל. אני רוצה, אחד הדברים היפים בניצחון הזה, אני חושב שזה היה ניצחון של נבחרת. אני מאוד אוהב את זה, זה היה ניצחון של... כל אחד מהשחקנים תרם לניצחון הזה, כל אחד מהשחקנים מביא נקודה, שאני חושב שזה מראה על אופי של נבחרת וניצחון של נבחרת, וזה מראה כמה חשוב. כל מי שאומרים נבחרת, שאומרים גיבוש, שאומרים שכולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם, וראינו את זה, אני חושב, על המגרש. אני חושב שזה משהו שמאוד עוזר לנו. עכשיו, כשאמיר הצטרף, לדעת שיש לנו... כל השחקנים יכולים להביא נקודות, זה גם שם הרבה מאוד לחץ, אני חושב, על נבחרות יריבות. אני רוצה גם לציין את הצוות שלנו שמתחזק את השחקנים האלה, שבלעדיהם, אני לא יודע אם היינו יכולים לעלות על המגרש ולראות מה שאנחנו נראים. יש לנו צוות רפואי מדהים, שזה יוני ארון, הדוקטור, תמיר, הפיזיו. תמיר חן. תמיר חן, הפיזיו. יש לו חן. כן, יש לו הרבה חן. אלכס בלקביץ', המאמן, שהוא... גם שחקן, כן, נועם בר, כאילו, שחק ברמה מאוד גבוהה, עוזר להם בזוגות המון. בלעדיו גם כן, לא היינו מגיעים לכל המעמדים האלה, הוא מכניס לנו הרבה משמעת. לשחקנים כמובן, לקהל שלנו, לאיגוד הטניס שמשתדל לתת לנו את התנאים האופטימליים. במפגש הזה הם השתדלו, הם לא הצליחו לתת לנו כל מה שאנחנו רוצים, אבל הם הבטיחו שיהיה יותר טוב בהמשך ואנחנו מבינים את זה. מרכז הטניס על האירוע שהם הרימו פה ביחד עם איגוד הטניס ולדובר שלנו, שאנחנו מרגישים שפעם ראשונה שיש לנו דובר שמייצג אותנו, השחקנים, מה שאנחנו צריכים ונותן לנו גיבוי. טוב מאוד. ככה, נתנו משהו. שאלות מרגיש שלא חלק מהנבחרת. אנחנו מדברים על המגרש שלך. מה? עוד שאלות, חבר'ה? עוד שאלות? למה הוא לא אומר שאתה שלך? אתה לא צריך להגזים. סתם. מבחינת הדירוג המשותף שלכם כזוג להמשך העונה, איך אתם מתכננים את הטורנירים הבאים שלכם? אתם הולכים להתאמן